שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אחד על אחד, אנחנו בית ספר לתעודה במקצועות עיצוב גרפי, גרפיקה מוחשבת, בניית אתרים ותקשורת חזותית. מה שאנחנו הולכים לעשות כאן היום זה ללמד אתכם איך להגיע לאפקט הזה, זה טיפ בפוטושופ מאוד חמוד, אפשר להגיע לאפקט הזה במספר דרכים, אנחנו נראה לכם את הדרך הכי פשוטה שיכולה להיות. מה שעשינו כאן זה הבאנו תמונה, הפכנו אותה להיות עגולה, לאחר מכן אנחנו צבענו בצבע שחור וניסינו להביא פה את הכימור העגול כדי לתת נפח לתמונה. אז בואו נתחיל, אני אעשה את הכל מההתחלה, אני אמחק את מה שעשיתי ואני אכניס לי כאן תמונה חדשה, בואו ניקח את התמונה הזאת ואני אזרוק אותה לקובץ העבודה שלי. כמובן שבפוטושופ יש לכם מאות דרכים לעשות את הדבר הזה. כשאני קלקתי לתמונה, אני לחצתי קוטרול ו-T, ואני מגדיל אותה בשיפט כדי באמת לשמור על הפרופורציות שלה. כמובן, קובץ מומלץ לעבודה זה A4, ולהכניס לכאן תמונה. לאחר מכן, מה שאני עושה, אני לוחץ שיפט כדי ליצור לי כאן עיגול, ולא אליפסה, למרות שאפשר לעשות את זה גם בצורות אחרות, ואני אעשה כאן מכה שימני, נגיד לו כאן Select ו-Inverse, את העיגול אני לקחתי מכאן. לאחר מכן מה שעשיתי, לחצתי כאן Delete. ופקודת Select, Deselect, או Ctrl-D, או Right-Click פה, ונגיד לו כאן Deselect. מה שאני בעצם רוצה לעשות, אני רוצה לצבוע את כל זה בצבע שחור, אני לוחץ Ctrl במקלדת שלי, ואני מקליק באזור העבודה של התמונה. לאחר מכן אני פותח לי שכבה חדשה בחלון השכבות, אני עושה מכה שימני פיל, ובוחר לי פה בצבע בקונטנט שחור. עכשיו אני רוצה ליצור עיגול קטן יותר אבל בצורה פרופורציונלית. מה שאני עושה, אני הולך לפקודת Select, Transform Selection, אני לוחץ על Shift ו-Alt במקלדת, ואז מה שנעשה, הגרפיקה שלי תיכנס פנימה על ידי הקטנה, אפשר לעשות את הדבר הזה באישור הזה גם טוב, לאחר מכן אני לוחץ כאן Enter, עושה פה מכה שימני, לוחץ על פדר, אפשר 100-120, בואו נתפזר על תמה 150 עכשיו. ולאחר מכן אני לוחץ כאן Delete במקלדת. מה שקיבלנו זה כבר חיתוך של הצבע השחור, ואנחנו רואים שכבר מתחיל להיות פה עניין. כדי באמת לחזק את האזור העבודה הזה ושזה יהיה טיפה יותר שחור, אני אלך בחלון השכבות ל-Layers, ואני אעמוד על Layer 4, שיטה הראשונה זה לעמוד על השכבה ולגרור את זה על יצירת שכבה חדשה, או אם אתם עומדים על השכבה, אנחנו יכולים לחוץ Ctrl ו-J, מה שהוא יעשה הוא יחזק לי. אם זה יותר מדי חזק, לכן אנחנו יכולים ללכת ל-Opacity בחלון השכבות, ולהוריד לו כאן את האופציה הזאת. התאימות שלו. כמובן שאפשר להגיע לזה למאות דוגמאות אחרות, זאת תראה בדוגמה אחת, אפשר לחלוק את זה למספר צבעים. מה שאני עושה עכשיו, אני הולך ליצור לי מרקם לבן מתחת. שוב פעם, אני עומד על R3, לוחץ קוטרול במקלדת, ואני אפתח לי שכבה. השכבה הזאת, אני ארים אותה מעל כולם. פה אני אלחץ ואני אגיד לו כאן פיל, אבל הפעם אני אגיד לו כאן white או gray או לא משנה מה. שוב פעם. Select בטבע Transform Selection, אני אקטין אותו קצת למרכז, אני אעשה כאן Enter, אותו פדר, אותו Delete, פדר, נגיד לו 150, נגיד לו כאן Delete. עכשיו, מה שאנחנו רוצים בעצם שהלבן הזה יישב לי בין שתי השכבות, ואני לא רוצה שהוא ישפיע לי באמת על הכל, אז מה שאני אעשה, אני לוחץ כאן על Opacity ומוריד לו קצת את האטימות שלו. אפשר אם, אפשר בלי, או לסירוגין, פשוט לוותר עליו. כמובן שאתם מוזמנים לצפות בעוד אין ספור טיפים, טריקים באתר שלנו. יש לכם קישור מתחת לסרטון, תוכלו לראות המון המון טיפים בעולם העיצוב, מה זה בכלל עיצוב גרפי, וכמובן אפשרות ללמוד אונליין אחד על אחד עם מורים פרטיים שמחוברים אליכם למחשב שלכם. שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון, סולו עיצוב גרפי, להתראות, ביי ביי.